אהלן, בוקר טוב, יום שני היום, אני כרגע בדרך להביא את נתן לגן. איפה נוסעים נתן? בלגן. בלגן? לגן. ואז אני קופץ לבאז על הארוך. אנחנו מחליפים את התאורה כי אחת התאורות היא בעייתית קצת, ועומרי הביא לנו חדשה. למה הוולוגים עולים בשעות מוזרות כאלה כל הזמן? אני די עמוס ואני עורך הרבה דברים ואין לי כל כך זמן להתעסק בזה במהלך היום, ואז נגרר לתוך הערב וככה. זהו, בקרוב הולכים לבוא הרבה דברים מגניבים. זהו, נתראה מחר. ביי.